קחו חצי דקה ותגלו למה כדאי לכם להשקיע ב-H2Old. H2Old הוא סטארט-אפ כחול לבן, ואנחנו מייצרים מים מהאוויר. מדובר בבעיה של 2.1 מיליארד אנשים בעולם שאין להם גישה למי שתייה בטוחים. בהודו, ארצות הברית, מקסיקו ועוד. אנחנו ב-H2Old פיתחנו ויצרנו פתרון ייחודי, שעובד גם באזורים צחיחים. הטכנולוגיה שלנו פותחה בטכניון, מוגנת בפטנטים וכבר הוכיחה את עצמה. המערכת מייצרת 4 שנים מי שתייה איכותיים ואנחנו בדרך לייצור מסחרי. זה לא בגדר חלום, זה עתיד האנושות. וכאן אתם נכנסים לתמונה. יש לכם הזדמנות להשקיע בנו ולהצטרף להצלחה. רוצים לדעת איך? לחצו על הלינק.